שלום וברכה, אתם עומדים לפגוש את המבוקש מספר אחד של המשטרה, ראש המאפיה. פעם ניסו לחסל אותו 10 אנשים וכולם הוא הרג במכה אחת. מה אתם הולכים לומר לו? אולי אתם תשתתקו מרוב הפחד, או אולי תעשו מה שאומרים בטאי-צ'י שהרמה הכי גבוהה בקרב זה לברוח ותעשו ויברח, או אולי תשבחו אותו בדברי חנופה ותאמרו לו אין כמוך, או שמא תאמרו לו אתה רשע מרושע. דמיינו לכם שאותו ראש המאפיה נפגש עם הצדיק שבדור, והצדיק שבדור לקח עליו משימה להחזיר בתשובה את אותו האיש בשתי מילים, והוא מצליח לעשות זאת. מצליחים לנחש במה מדובר? אנחנו נחזור לראש המאפיה, אבל לפני כן נעסוק בפרשת וישלח, בה אנו מוצאים מקרה דומה. עשיו מנסה לרצוח את יעקב, ונאלץ יעקב לברוח ולהסתתר מעשיו אחיו למשך 34 שנה, ולאחר מכן מתוכנן המפגש הגדול ביניהם. עשיו מתכונן למפגש בגיוס מילואים מסיבי, הוא סוחר 400 שכירי חרב כדי להילחם ביעקב, אבל יעקב מולו מגיע באוטובוס אזרחי עם נשים, ילדים, כבשים. אם נשאל את הפרשנים הצבאיים, כולם יאמרו פה אחד שאין שום סיכוי ליעקב להילחם ולנצח את עשיו. עשיו מתקרב, המתח עולה, הנשימה של כולם נעתקת, והנה מהפך! עשיו רץ לקראתו, אבל במקום לשלוף את החרב, הוא מחבק את יעקב חיבוק גדול, מזמין אותו לגור איתו, כאילו שהוא התגעגע אליו כל אותם השנים, כאילו שאין 400 שכירי חרב יחד איתו, ואנחנו שואלים איך הגענו למהפך כזה קיצוני. מסביר האדמו"ר הזקן רעיון נפלא שיכול לחולל שינוי של ממש ביחס שלנו אל עצמנו ואל ילדינו. עשיו לא היה רשע מלכתחילה, הרי הוא נולד לשני הורים צדיקים והייתה לו נשמה גבוהה במיוחד, אבל הוא לא הצליח לנתב את העוצמה הזאת בדברים חיוביים, ולכן הוא התגלה כאיש רשע ורע מעללים. ובלשון הקבלה זה נקרא שהיה אורות דתור, אורות עצומים בחוזק שלהם, וזה גרם לעשיו לתופעה שנקראת שבירת הכלים. הדרך להפוך את עשיו לאדם טוב זה לא באמצעות כללות, לא באמצעות עונשים, כי אם אנחנו נרעיף עליו רק דברים שליליים, אז הוא ידאג לכך שהוא יצדיק את הדימוי השלילי שהדביקו לו, אלא זה באמצעות אהבה. ולכן יצחק מאוד מאוד אהב את עשיו, וגם רצה לברכו בגלל הטוב ובגלל העוצמות שתמונים בתוך עשיו. והוא האמין בלב שלם שהאהבה הזאת תגרום לעשיו להתברר ולהתגלות בצורה חיובית בעולם. ולכן כאשר למרות שעשיו רצה להרוג את אחיו, הוא לא עשה את זה בזמן שיצחק היה קיים. הוא אמר כך, יקרבו ימי אבל אבי והרגע את יעקב אחי. כל עוד יצחק קיים, האדם היחיד שמאמין בי, ודאי שלא שייך שאני אלך להרוג את אח שלי. בדרך של יצחק ממשיך יעקב. לפני הפגישה עם עשיו הוא שולח לו מתנות ואומר לשלוחים להגיד, כה תאמרון לאדוני לעשיו, עבדך יעקב. הוא מכנה את עצמו עבד ואת עשיו אדון. הוא יודע שחבוי בתוך עשיו אור עצום שצריך לגלות. וגם לפני הפגישה, רגע אחד לפני, יעקב משתחווה לא פעם אחת, 7 פעמים הוא משתחווה בפני עשיו. המעשים האלה גרמו לעשיו להוציא את הטוב שהיה גנוז בו, ובמקום מלחמה אנחנו רואים חיבוקים ונשיקות. אתם בטח במתח עצום, מי הוא ראש המאפיה עליו דיברנו בתחילה. הגמרא במסכת בבא מציעא מספרת על רבי יוחנן שהיה יפה תואר וירד לרחוץ בירדן. ריש לקיש, ראש הליסטים, ראש המאפיה של אותה תקופה, ראה את רבי יוחנן מרחוק וחשב שהוא אישה, כי לרבי יוחנן לא היה זקן, כך מסבירים המפרשים. והוא קפץ קפיצה ממרחק גדול ונחת ישר ליד רבי יוחנן. רבי יוחנן, במקום להטיף לו מוסר,
ולקרוא לו רשע מרושע, מה באת בגלל תאוות הנשים שבך, אמר לו שני מילים, חי לך לאורייתא, הכוח שלך, החיות שלך, העוצמה שבך, צריכה להיות בתורה. ואף אמר לו, שאם הוא יחזור בתשובה שלמה, הוא ייתן לו לקחת את אחותו שיפה ממנו לאישה. וכך היה, הם התחתנו, והוא הפך לאחד מראשי עם ישראל. שימו לב מה קורה כאן, רבי יוחנן רואה את הזינוק שעשה ריש לקיש כביכול בגלל תאוות העולם הזה, והוא אומר לו, עם כוח כמו שלך, אתה צריך לבוא לעולם התורני. הוא לא מדגיש את הרע שבו, הוא לא קורא לו רשע מרושע, ראש השודדים, אלא הוא מרעיף עליו אהבה ומביא אותו לתוך עולם התורה. וכך גם אנחנו צריכים להתנהג כשאנחנו רואים אדם מבוגר שמתנהג בצורה שלילית או ילד. אנחנו תמיד צריכים לזכור שבתוך כל אחד מאיתנו חבויות עוצמות אדירות, והמטרה שלנו זה לגלות אותם. חי לך לאורייתא.